היא חושבת שאני אודם. אוקיי, חזרתי. אז יש לנו נמות מגניב. אנג'ל. אני יכול עכשיו להציג. ועכשיו נחשוב מה נשרוף. פורשזדה. גואסטרו דאגווה. Alt Villa Antarvision, okay, follow the ninja tricks. כנראה צריך בו, לא, אבל אז לא יהיה לי אורגון. Alt Q, okay. למה זה כל שנייה נחבא לי? Judica. Urgi purbidram. אוקיי, לא יודע למה. אולטרה כנראה מחשב שהוא ספר, אני חושב שהוא משגע ספר. כן, אתה פתחה באיזה אתר. זוכר. אם יש כוח היה לה ונרוץ. לא אכפת לי. אוקיי, וחזרתי, אז אני ממש מקווה שזה ישמור לי, כי קשה להפעלה. אוקיי, אז אז היה שם פאף טורוס, וזה בעצם הסייב הזה כשהלכנו על המים, זוכרים? זה יהיה משעמם. יכול לי כבר להילחם. אבל הקריסה הזאת פשוט... בעצם, אתם יודעים למה זה קרס? אני אספר לכם. המחשב שלי כתב can't install updates. בגלל זה יצא. כי זה אמר, רגע, אני אצא רק בשביל לכתוב את ההודעה הזאת, זה ווינדוס אמר. אבל רגע, אי אפשר לצאת מהמשחק בצורה הזאת, ואז זה פשוט קרס לי. אחלה. קונטיינר. בעצם, אם הייתי עושה סייב לפני שזה היה קורס, יכולתי לעשות לואוד לגיים. זין. אוקיי. היום אני עושה סייב מלא. אני לא משחק. נכון, שכחתי מהזאבים. יש טיפה זאבים, אבל הם לא מדאיגים אותי כי אני מפחיד אותם עם אש. מעניין אם יש מפחיד אריה, לא. רק ביסטים מסוג גזר. בן אדם! אומייגאד, וינג'ה! וינג'ה הרהה. כאילו, זה מצחיק, אני רואה פה וינג'ה, אבל לא, רגע, קודם אני אלך לזה. תעצרי שנייה! את לא יודעת מה נמצא שם! אם רק היית רואה אותי לפני זה היה יותר קל. כאילו היה יותר כיף. אז זה היה יכול להיות MMO. כזה, אוי. אחלה, יו, MMO. למה הם לא חשבו על זה? למה לפחות MMO אני לא יכולה לעשות? הם עושים את זה מולטיקלייר, אונליין, MMO.
זה אריה כבר. פתאום האור שלי נהיה חלש, שזה לא קשור אפילו לטורץ'. כשהטורץ' הופך לנבוט, סיפור קורע לב על ידי רוד. כשנבוט הופך לטורץ'. סתם הוא קורא מבחרות ספר שאני כתבתי. סתם לא כתבתי ספר. אשכרה. סייברטוף עבר מעליי. סייברטוף. לא צריך! סייברטוף נמצא שם! סייברטוף! אוקיי. צ'ק פוינט, תודה לאל. אני עושה אחרי זה סייב. איכס, הוא כבר איזה שבוע נמצא שם. זה יהודה. טיגרי. היא חושבת שאני אדם. תתלי מאחורייך לפני שאת צועקת. Really, nigga? Give me this. Who's up? יכול היה לקסרות לי את כל הפרצוף לגמרי. כאילו וואו. במידה מטורפת. follow this way. to Oros. this way to Oros. זה היה אג'ימנט. מהפף to Oros. אז המשחק מתעסק באורוס. במקום שנקרא אורוס. תזכרו את זה. land of Oros. discovered. כן. הר ועליו לומינטי. אדיר. מנעתי את המשולש. שבשבוע. אז אם יקרוס לי עכשיו במשחק. not from. לא, אם יקרוס לי המשחק. אני מקלל את יוביסופט. אני צורך. סיילה. טיגרי צ'אווה סוטי טוב, לי ויאמרטיס. צניחת FPS. כל שניה יש צניחת FPS, כאילו אני משחק שאוס. דאוסם. כשאני משחק CSGO יש לי FPS אחלה, אוקיי? יש לי נפילת FPS בסינגל פלייר. מה זה כבר טוען, קבוצים? איזה סל המחשב שלי עושה? מי? קאו. שלטר פוד, יוקם. אהטרה. גואמה. לי אין שלטר ואין לי פוד, אז סבבה, כן, אני אבוא איתך. גואמה. למה אני לא זזתי מההתחלה, כאילו? מה הקטע? למה אני לא בא? את וינג'ה. רואים עליה. גודאמס הם בדרך כלל נראים כמו איזה טרולים. לא, במובן שלהם נראים כמו טרולים, לפני שמתחילים עם ה... אם כבר ראיתי את המשחק. עדה. מה, המוח שלי עושה צניחת FPS? חסר מלח. Qual are you, Winja? Where you are, Winja? אול. אודם שג'ה. This throw... ווינג'ה דמשה. הוגו ג'רה. אודם.
Al Huwinja Hugwana. אלכס. Huwinja Haywa Guasha. לא, Dansha. Oros. כן, להגיד את האמת, לאן הוא הרס סייבר טוב. זה יותר גרוע, זה נשמע גרוע יותר סייבר טוב. הוא שם, הוא שם. Tigri Dansha. ביטי. וואו. שלא תמות עכשיו. סאקווים. זה בדיוק כמו שחסר לי. להישאר לבד. Walta Lauba Akista. טרינגטומי. Abu. Nili Bar. עכשיו משתמשים אפילו בשיטה הזאת, בימים שלנו. לוקחים מלא ואז אם שמים את זה בעצם אמור לאחד את זה או משהו. Walta Lauba Waida. איזה כיף זה להסתובב חופשי קראפט. נשאר עם הדברות שלי. פלוץ יש לי קלאב, חשבתי לאן הוא הלך. אז בעצם הם מההתחלה נתנו לי אפשרות להחליף ביניהם. אבל זה פשוט בגלל שאין לי עדיין כאלה, אין לי מספיק חומרים. שסתי. קלאב, וואו, זה נראה חזק, זה נראה אחד חזק. זה קלאב חזק מאוד, לפי מה יש ב-I? A powerful club made by bones, כן. powerful, אוקיי. יש פה כבר כל מיני דברים שאני יכולה להכין. upgrade, פארם דברים מגניבים. ככה אני אוהבת פארם קריי. אוקיי. סקילס מניו. כבר יש לי סקיל ראשון. הילבר. אוקיי. בעצם יש קטע במשחק שאני עושה, זה שכל הזמן עד המשחק אני לא עושה את הסקיל של החיים. אוקיי? ורק בסוף של המשחק, שיש לי אפשרות, אני פותח את כולם, אוקיי? אז אני כנראה אתחיל עם זה, ותכתבו לי בתגובות אם נשאר עם זה. די, ניקח סקיל אחר. הנה, רואים וואלה אלף וורס. ספרינט היל. טוב, זה לא מעלה לי עוד one. זה סבבה, אני אקח את זה. אני אקח את זה, אוקיי? כי רואים עדיין יש לי 1000 ברגיל. אז מה זה שונה? זה עושה את העיל הנורמלי. להגיד את האמת, זה קצת אני כועס על עצמי שאני עשיתי את זה כל מסע. אני יכולה רק לעשות סייב אנד קוויט. אוקיי, אז בעצם זה היל נורמלי, לא לאכול זה. ובעצם מה שטוב בזה זה שאני לא צריך, אני צריך מיט בשביל לעשות לעצמי היל, אוקיי? הבנתם? שברצינות, בואו נהיה הוגנים, אוקיי? צריך מיט בשביל זה. וואו, בזמן. אתה שקרה משהו, אבל לא קורה כלום. אוקיי, פלאש היטלרס. גודאמס. זה בסדר, הוא טובל. מה הוא מתעלה בגופה מתה? זה וינג'ה! עוד אחד פחות. אוקיי, הנה עוד אחד. משהו תוצאת התחמושתני.
יש פה גם בלולים. אני רוצה אותו. מגניב. אוקיי. אני... לא. אני מניח שאם אני אעבור לצד השני אז יהיו עוד. הממוטות האלה לא נראות נעימות כל כך. איפה הם נמצאים? במים? אני מתרחק אותם. Faster kill with headshot. שתצאו גבר. אוקיי. צף. מעניין מה כבר צו יכול לעשות. בנצי. טוינואן. הוא אכל אותו ואני הרגתי אותו. זה נקרא מעגל החיים. אבל אני לא רואה פשוט גרניב. יופי, עוד 2. נפריט כבר. וואו, הם מסתובבים לרצוח. צ'יטה. סרצ' פה. וסרצ' שם. מוף בדי. ברור. אני אקח מוף בראש. נזרוק אותו ישר למים. סלילת נעימה. אוקיי, זהו, bring leaves to סליה. סליה. זה משהו פורמליים. היי, discovered. בוא נבדוק את המפה. אחלה מפה. waypoint. עכשיו יש לי waypoint כפול. הופה. רואים את זה? בוא. אני משור מלא עקיפות. אני סתם, אני הולך לחיף. מה? אשכרה עוד הם לא עשו שיהיה אפשר לראות את העקיים שלי? אתם צוחקים, עכשיו עושים את זה בכל המשחקים. זה טעם חדש. אתם צוחקים עליי. נטייה יש לבני אדם בתקופת האבן להרוג אחד את השני. כאילו, מה אני כבר עשיתי לו, תכלס? לא, אני רציני, מה אני עשיתי לו? הם בטח נלחמים ביניהם, כאילו... מסיבה כלשהי. עשו להם משהו, להם עשו משהו. לא יודע, הם רוצים שטחים והם זה בעיקר רבים את השני. כמו היום. פה מערה ענקית. איי, לא נץ. צ'ק פוינט, יש! סיילה.
Ti Walnayi. For your wound. Shaja, Tani Chlauta. כן, Chlawata. כן. Tani. drugs, kids, דוגו. don't do drugs. kids. וואלנה, מה לא, באמת, אל תחשוב סמים ילדים. סתם לא, סמים. אוקיי. אני אזרום. זה היה כשלא היו משככי כאבים. קח מוקל ותרגיש טוב יותר, תאמין לי. כן. נראה לי היא צריכה עוד אחד, לא? واشت. Luhayam. Urus Quapacham. אלסיורוס, יש! And build هل هو باياتر؟ and jazz. وول. build and jazz. هرس. ودم. سلوى تيجا. وأنا. وينجا وايدا. وهاي باداس شوالا. למה? This place near caves of Ul. כן, את זה אני לא אגיד להם, אני פשוט ארוג את המקום האלה. ماسي شاشاوتان وايدا تاكر. وسايي זה נשמע כאילו את מדברת צינית. שאת אומרת את זה מהר. או, בייבי! ככה. קרפטינג. ייי, ספיר, טוב יותר. הארדווד, אני צריך עוד הארדווד. מגניב! זה עושה לי היל מגניב. זה פאורפול כל כך. אני אנסה לא לסרוק אותה. אני צריך דאולוסקים. טוב, בוא נראה מה יש לנו פה במפה. אין לי כרגע לאן ללכת. אוקיי. זה המקום הראשון. זה אמור להיות מאוד קל. אני הולך לפה ובדרך אני אעצור פה. אוקיי, הולך פה. השם אני אעשה לי מספרים סלמים, אני בטוח. wait a minute. אוקיי. לפני שאני עושה את כל הדברים האלה, אני אחזור לכם כבר, אני אבדוק כמה מקום יש לי, ואני אבדוק גם חוץ מהמקום אני אבדוק גם את כן, כמה זמן אני כבר מצלם, אז סאב, לייק, קומנט, ובינתיים ויאללה ביי, ובינתיים, אוי יאללה ביי פשוט.